בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש בפדלים החשמליים של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. הפדלים החשמליים מיועדים עבור אנשים הזקוקים לתרגול פיזיותרפיה או ריפוי בעיסוק לידיים או לרגליים. והנה הוראות השימוש במכשיר. ראשית, נניח את הפדלים על הרצפה או על השולחן ונייצב אותם. שימו לב, ניתן להרחיב או להצר את רצועת הגומי המחוברת לפדלים בהתאמה לכף הרגל באמצעות הברגת הבורג לפלסטיק ליד הרגליות. לאחר מכן, נחבר את הכבל לשקע החשמל ונלחץ על המתג האדום שמפעיל את המכשיר. האור האדום ידלק. נבחר את מהירות תנועת הדוושות על ידי לחיצה על כפתור Speed. הבחירה מוצגת בשורה הראשונה בצג, תחת הכותרת RPM, עם קו מתחת למהירות שנבחרה. כל לחיצה מעבירה את אפשרויות המהירות. ניתן לבחור בין 30 ל-60 סיבובים לדקה, וכמובן, ככל שעולים הסיבובים, דרגת המאמץ עולה. נבחר את משך זמן פעולת הדוושות על ידי לחיצה על כפתור טיימר. הבחירה מוצגת בשורה השנייה בצג, תחת הכותרת MIN, עם קו מתחת למשך הזמן שנבחר. כל לחיצה מעבירה את אפשרויות הזמן, וניתן להפעיל את הדוושות בין 5 ל-25 דקות. להפעלת הדוושות על מצב אוטומטי, יש ללחוץ על כפתור AUTO. קו יופיע מתחת למילה AUTO בצג. במצב זה, הדוושות יחלו לפעול בקצב של 30 סיבובים לדקה. בכל 15 שניות, קצב הסיבובים יעלה באופן אוטומטי. לאחר שיסיים את קצב 60 הסיבובים לדקה, קצב הסיבובים יתחל לרדת. כשיסיים את הסיבובים בקצב של 30 סיבובים לדקה, יתהפך כיוון הדוושות וחוזר חלילה עד סיום הזמן שנבחר. לביטול מצב אוטומטי יש ללחוץ שוב על כפתור האוטו. ניתן לצפות בזמן שנותר כשבורר הנתונים mode על תצוגת time. כדי להחליף את כיוון הדוושות, קדימה, לאחורה וההפך, נלחץ על כפתור forward או reverse. שימו לב, מצב זה לא יעבוד אם בחרנו בפונקציה האוטומטית. בנוסף, ניתן לבחור בין האופציות של מספר הסיבובים וחישוב הקלוריות באמצעות לחיצה על כפתור מוד. בברכת החלמה מהירה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.